היי, שלום לכולם וברוכים הבאים, מה שלומכם? עכשיו קיץ והדובדבנים בשפע, ומה יותר כיף וטעים להכין עוגה עם דובדבנים. צירפתי חוץ מהדובדבנים צירפתי גם חמוציות, מוצר שקיבלתי מהשופרסל. שימו לב, דובדבנים וחמוציות, והם מעולים, מגיעים אלינו מאוקראינה, וחבל לא להשתמש בהם. אז בואו נצא לדרך. אוקיי, אז אנחנו מתחילים. בתוך קערת פיירקס אנחנו שמים את הדברים הבאים: 150 גרם חמאה מומסת שקצת קיררתי אותה, 4 ביצים, 3/4 כוס סוכר רגיל, וגם כף אחת של סוכר חום. כפית אחת של קינמון, מיץ סחוט מחצי לימון, וגרידה מלימון שלם. מה עוד? חלב, 1/4 כוס חלב, ואת כל החבורה הזאת אני מערבב ביחד ממטרפה ידנית. עד שאני מקבל תערובת אחידה. עכשיו יש לי כאן 2 כוסות קמח תופח, ואני מוסיף אותם בהדרגה לתערובת. כל פעם ממזג את הקמח, ואז יכול להוסיף עוד. אפשר לעשות את זה ב3-4 נגלות. חשוב לקחת גם את הקמח מהשוליים על מנת שלא נקבל מאוחר יותר חתיכות של קמח בתוך העוגה. כעת אני מוסיף את שתי כוסות של דובדבנים וחמוציות. כוס אחת דובדבנים, כוס אחת חמוציות. פשוט יוצק אותם מלמעלה ומערבב קלות על מנת שהם יתפזרו באופן אחיד תוך העוגה שלי. לא צריך יותר מדי. וכעת
אני לוקח תבנית אפייה, מספר 26, ומשמן אותה. אחר שסיימתי לשמן אותה, אני בוזק עליה סוכר, כי אני רוצה שיהיה לי ציפוי מעניין לבצק. עכשיו הסוכר צריך לתפוס גם בשוליים, אז פשוט לנער בצורה הזאת. שידבק היטב בכל המקומות. אחר שבזקתי את הסוכר, אני יכול לצקת פנימה את התערובת שהכנתי קודם, ואני פשוט יוצק אותה פנימה. גם לא חשוב נורא ליישר אותה, היא כבר מתיישרת תוך כדי אפייה. רק הדבר היחיד שאנחנו רוצים לפזר אותה על פני כל התבנית. אם לא אמרתי, אז אני מדליק תנור מראש ב-180 מעלות. עכשיו אני קצת משטח אותה. אם אתם רוצים עוגה יותר גבוהה, תעשו את זה בתבנית 24. זהו, למעשה החלק הראשון הסתיים, ועכשיו אנחנו צריכים רק להכניס אותה לתנור. כמה זמן אתם שואלים? כל אחד והתנור שלו, אבל בסביבות 40 דקות, אולי 45 דקות. פשוט להציץ, לבדוק עם קיסם, לראות שהקיסם נכנס פנימה ולא נדבקים אליו חתיכות קצוות מהעוגה. בואו נכניס אותה לתנור וניפגש איתכם לאחר מכן. לאחר כ-35 דקות לערך אני בודק את העוגה. תראו כמה שהיא כבר שחומה ויפה, ואם הקיסם יצא נקי, סימן שהיא טובה. אתם רואים, הקיסם יוצא יבש, ועל כן אפשר להוציא את העוגה מהתנור. אם כן, עוגת דובדבנים לתפארת, תהנו ממנה. תודה רבה לכם על הצפייה. לאחר שמתקררת אפשר לפרוס, וכדאי לשמור אותה במקרר. תודה ולהתראות.